ערב טוב, שבת שלום לכם. כאמור, עוד משהו כמו חצי שעה. זה קורה, דונלד טראמפ יניח את היד על שני ספרי תנ"ך, אחד שאימו נתנה לו כשהיה בן 9, השני שהיה שייך לאברהם לינקולן. הוא יאמר את 35 מילות השבועה, ואז יוכרז כנשיא 45 של ארצות הברית. אלו תמונות בשידור חי מוושינגטון. יתחיל עידן טראמפ. איתנו כאן באולפן, הצוות שלנו הערב, דוקטור יעל שטרנהל, אודי סגל, ערד ניר, יונית לוי, ניצן הורוביץ ושגריר ישראל באום לשעבר רון פרוסור. נחזור שוב לתמונות האלו בגבעת הקפיטול. טקס ההשבעה אמור להתחיל ב6:45 שעון ישראל. הוקדם באופן די מפתיע ברבע שעה, אז כאמור טראמפ יניח את ידו ובאופן רשמי יהפוך לנשיא ה-45 של ארצות הברית. סידה גדולה. אבל מדברים על, ערד דיבר על נושא שארצות הברית מתכנסת. תראו, חברי קונגרס דמוקרטיים לא מגיעים להשבעה בפעם הראשונה בהיסטוריה האמריקאית. יש עדיין כאלה שלא מקבלים את זה. לא מקבלים את זה, ויותר מזה, אני חוויתי את זה אישית, המעבר באמת בין קלינטון לבוש, שירתי בוושינגטון, וגם שם היה חשש של מה שיקרה, ומה שחשוב גם לשים לב זה שמי שישביע היום את טראמפ עוד מעט, זה רוברטס, נשיא בית המשפט העליון, חסר אחד, יש שם 8, וטראמפ הוא זה שכרגע יבחר את נשיא את ה... אבל אסור לטאטא מתחת לשטיח את העובדה שזה לא על הראשונה, אבל אובמה מאז הבחירות מרביץ החלטות חד צדדיות, צווים נשיאותיים שהבריטים היו מגדירים it's not done. ויכול להיות שהוא בעצמו היה מגדיר את זה, אם טראמפ היה עושה לו אותו כי זה כמעט על סף הלא לגיטימי, אף על פי שזה היה בעבר, ואני מעריך שטראמפ ביום הראשון שלו, היום, עוד יכול להוציא צווים נגדיים, שיבטלו את הצווים של אובמה. כשאובמה נכנס ביום ההשבעה הוא כבר הוציא צווים. Please raise your right hand and repeat after me. I, Donald John Trump, do solemnly swear. I, Donald John Trump, do solemnly swear that I will faithfully execute the office of President of the United States and will, to the best of my ability, preserve, protect, and defend the Constitution of the United States. So help me God. Congratulations, Mr. President. דונלד טראמפ, נשיא ארצות הברית. אף אחד לא התבלבל בהשבעה הזאת, כמו שהיה בהשבעה הראשונה של ברק חוסיין אובמה, אבל דונלד ג'ון טראמפ הוא הנשיא 45 שנכנס לנעליו של ברק. נשאר עם התמונות כאן עם 5 שקל. כבר קרה כאן משהו, רון פרוסור. הוא אמר את שתי המילים שאובמה שכח אותן, טרור איסלאמי. טרור איסלאמי. כן, כמובן. חד משמעית, ואני חושב שאודי צודק בעניין הזה שתם עידן, גם תם עידן הפוליטיקלי קורקט כולל בנאום הזה, אבל הייתי אומר שממשל טראמפ אפשר לנתח אותו כמו שקלינט איסטווד היה אומר כלפי ישראל והעולם, הטוב, הרע והמכוער. למה טוב? למה טוב כלפי מדינת ישראל? כי בנושא האיראני, בנושא של טרור איסלאמי, בנושא של ישראל כנכס אסטרטגי של ארצות הברית, ראייה עין בעין. הרע זה שבמפלגה הדמוקרטית, עקב ההפסד של הילרי, יש לנו בגלל אליזבת וורן וברני סנדרס תהיה תנועה שמאלה. אנחנו צריכים להשאיר את ישראל כביי פרטיזן, צריכים לעבוד על צ'אק שומרים שאנחנו ראינו וחברים טובים שלנו במפלגה הדמוקרטית, וזה חובה שלנו כרגע כמדינה לעשות את זה. והמכוער, בשוליים יש פה אלמנטים שהם אנטישמים גזעניים, שאנחנו כמדינה וכיהודים צריכים ללכת ולהצביע עליהם. ויש יותר ויותר... לתפיסתי, בסופו של דבר, מה שאני חוזר לדברים של ניצן, הנאום הזה מרגש את האמריקאים. הנאום הזה מכניס להם מוטיבציה והראייה. דרך אגב, אני זוכר שגם רייגן בעבר אמר, זה בעצם הממשל שלכם, לא שלנו. הוא מחזיר את ארצות הברית לגאווה אמריקאית,
פטריוטיות אמריקאית שאנחנו רואים ממגרשי הפוטבול, ודברים שהרבה זמן אנחנו לא חווינו. ורגע, אני יכול לעדכן אותך שראש הממשלה כבר מצייץ באנגלית, הציוץ הרשמי בטוויטר, שהוא מברך את הנשיא טראמפ ומסתכל קדימה כדי לעבוד יחד לשיתוף פעולה. הנה הנשיא אובמה. הוא לא עוזב בפעם האחרונה כנשיא, אבל עוזב את וושינגטון. הוא כבר לא נשיא ארצות הברית.